מיוחדת מכל הלב. ברכה לאחי הגדול שנכנס למצוות. שיהיה לך מזל טוב, שתהיה לך בר מצווה שמחה, כיף, והכי חשוב שתמיד נשאר ביחד. אוהב גדול. גיא, גם לראות פרויקט בן דוד שלה? הילה רוצה להגיד משפט אחד, אז היא תגיד אותו. יניב, החופש הוא שמך השני, שמור עליו. אתה ילד מיוחד שמעז ופורץ. לא נכבה למוסכמות, מציב מטרות ומייסד. כשנולדת, הכנסת לביתנו אור והרבה אהבה. הקמנו משפחה במלוא מובן המילה. למדנו מהי אהבת הורים, אהבה עמוקה מתוך הלב. תודה לך שהבאת לנו אושר ושמחה. מי כמונו יודע שאתה מסוגל להרקיע שחקים ולהגיע להישגים מופלאים. יניבי שלי, ילד חכם עם לב שלם ותם. מה עוד אוכל לאחל לך? שהקדוש ברוך הוא ילבך בתפילה. אמן, אמן. והנה אנחנו כמו חולמים, כי רק אתמול החלפנו לך טיטולים. ואתה מתחילה תקופה חדשה, ארוכה ויותר קשה. ואנו מתפללים בשבילך שאלוהים יהיה לצדך. שתמיד תהיה עם חיוך על הפנים ושק מלא הצלחה בחיים. יניב, הגיע הרגע שחיכינו לו ברצוננו להכריז עליך כנער בר מצווה. לנו מוזר יחלפו הימים שבהם בילינו איתך בגן משחקים. ובצעד בוטח אתה נכנס לשנות בגרותך, קומתך נשתנתה ואף קולך. וכנער צעיר אתה מגבש את זהותך, אתה חביב על הבנות והבנים באותה מידה, תמיד תזכור שמרגע הולדתך הפכת אותנו למשפחה. אמא דואגת ואבא גאה שאותך בספורט תמיד מלווה. חלומותיך נוסקים רחוק וגבוה, וכדי להגשימה מכאן תצטרך לנסוע. כמו שכתב חוזה המדינה, אם תרצו, אין זו אגדה. מאחלים לך שתהיה מלא בשמחת חיים, שלא תוותר על עקרונותיך ודבריך החשובים. שתהיה אהוב ונאהב, ואנחנו בכל מקרה נעניק לך גב. נתמוך בך בכל שלב בחיים, כפי שאנו כבר עושים. חשוב לנו לחזור ולומר שאנו אותך מאוד אוהבים, ומקווים שתהיה בריא ומאושר עד 120. מי ייתן וישמרך אלוהים. יש לי כמה מילים להגיד עוד לפני השיא, שזה כמובן חתן הבר מצווה. יש עוד מישהי שמגיע לה כמה מילים חומות, שעובדת וטורחת, אז כתבתי כמה מילים, לא בפלוס, בכתב יד. במסגרת הברכות צריך לברך מישהי חשובה מאוד, וזאת אשתי היקרה. הילדים לא היו יכולים לבקש אמא יותר טובה. אם יש בעיה, היא תהפוך כל אבן במדבר כדי למצוא פתרון. ענת, אני לא יודע מאיפה את שואבת את הכוחות, דואגת שהכל יהיה טיפ טופ, שלא יחסר שום דבר. לעולם לא מחסירה, וגם שאת חולה את לא מוותרת. אין הזדמנות טובה מזאת בשמי ובשם ילדינו להגיד לך מילה אחת. פשוט תודה. תודה, תודה, תודה. שהיא כלום לעומת מה שאת עושה. שתדעי שאנו רואים ומרגישים מה שאת עושה בשבילנו ומאוד מעריכים. שלך באהבה גדולה. תודה רבה לכם. תודה רבה לבנקי היקר. תודה רבה. שכן עוד רגע, עוד שנייה, אני עובר בחיי לתחנה הבאה. זה יהיה שלב של תמיכה והתבגרות, בדיקה עצמית ופיתוח זהות, גיבוש רצונות ושאיפות, פרק חיים מלא בהבטחות. לפני שנתקדם, אציין את שני האנשים החשובים בחיי, או שפשוט נקרא להם הוריי. הם העושים עבורי עד בלי די. מעריך את פעולתם ומקווה להיות ראוי לאהבתם. באשר לי אני ילד שמח ושובב. במשחקי הכדורסל נהנה לנצח. לוקח את החיים בחיוך ובקלות, ולא נמנע ממעשה שטות. מגיע לבית ספר בגלל החברים, הרבה פחות נהנה מהשיעורים. ועכשיו לסבים ולסבתות שמעניקים ומפנקים. לכם אני מאחל הרבה נחת ושמחת חיים, כי הדרך ארוכה ואתם עוד צעירים. ולכולנו האחים שתמיד נמשיך להיות מאוחדים וטוב. והאחרונים הם חבריי המופלאים, אלו שמבלים איתי ללא תודה ועכשיו עוד דרך חדשה בחיים, אני יודע שכולכם ממני לרבות מצפים. אני מבטיח לנסות ולעשות את המיטב.
מכתב, פונה לאל שבמרומים שישמור על כולנו מאוחדים. ותודה לכם אורחים יקרים. חבר'ה, ההמשך של התקווה